אנחנו רגילים לומר, ירושלים זה 10 קבין של יופי ירדו לעולם, 9 נטלה ירושלים ואחד כל העולם כולו. אז אנשים חושבים מה הכוונה, שאם אתה מודד את היופי של ירושלים מול היופי של העולם כולו, אז ירושלים היא פי 9 מכל העולם. אבל זה לא הפשט. הפשט הוא שירושלים עושה את כל העולם יפה. זה כמו שאתה אומר, יש סיכת יהלום, שהיא עושה את כל האדם יפה. כן? לכן כתוב, ירושלים נויו של עולם. זה לא שהיא הכי יפה מכל העולם. היא עושה את כל העולם יותר יפה. עושה את כל העולם יותר מתוקן. אותו דבר כתוב, יפה נוף, מסוס כל הארץ. מה זה מסוס כל הארץ? זה לא רק שהעיר הכי שמחה בעולם, אלא עיר שעושה את כל העולם מלאה שמחה. זה לא שהיא רק עיר הצדק, וכל העולם הוא עולם רשע, אלא שהיא מלמדת את כל העולם לעשות צדק. וכן על זה הדרך, תפקידה של ירושלים. ולכן כאשר נבוכדנצר צר על ירושלים, אז הוא לא רק פגע בה, הוא פגע בעולם כולו. לכן כתוב שבשעה שנבוכדנצר מלך בעולם, לא הייתה שמחה בעולם. לא היה חיוך על פני בן אדם בעולם. סיפר לי פעם מישהו שהיה גר ברוסיה, בתקופה של הקומוניסטים, אומר לי, לא היה שם חיוך. מדינה לא רק בלי אוכל, גם בלי חיוך. גם בלי אמון, גם בלי אמונה. זה מה שקורה כש... מדכאים את העם היהודי, מדכאים את עם ישראל. זה מה שקורה. אבל כשעם ישראל פורח, העולם כולו פורח. רואים את זה בחוץ. מאז שקמה המדינה, העולם פורח. וככל שהיא תפרח יותר, העולם ימשיך לפרוח. יהי רצון, יזכה, יראו עינינו וישמח ליבנו ותגל נפשנו במהרה בימינו אמן.